אני לא מזהה את עצמי. אוקיי, היום הגדול הגיע, אני עומד להיפרד מהשיער השחור שלי רק בחלק הזה, כאילו כל החלק הזה שזה הרוב של השיער שלי. אין לי כל כך אנרגיות היום, אבל עדיין אני אצלם ולוג, זה יום מיוחד. הייתי איזה 3 שעות עכשיו בשמש וממש חם, איזה 40 מעלות. 1 hour later. אוי ובוי, איך אני נראה ככה. שמו לי את הנייר כסף, כנראה נצטרך פעמיים שישימו לי. אוי, אוי ובוי. אוי ובוי, טוב, אני צריך חצי שעה עכשיו לחכות. אוקיי, אז בעיקרון עשו לי פעם אחת, אבל הגוון שאני רוצה צריך לעשות פעמיים, וחלק יצא טוב, שזה צהוב, וחלק זה יצא כזה כתום, אז צריך עוד פעם. אוקיי, עכשיו זה מוכן, אשכרה שמתי נייר טואלט, כדי לשמור אתכם במתח. אתם עוד לא רואים את התוצאה, אני עוד רגע עומד להוריד את הכובע, אז בואו נעשה את זה. בסרטון הבא, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי. נראה לכם, בואו נוריד את זה, לדעתי זה הצפה, אני אחכה קצת שהשיער יתייבש ואחר כך אני אראה בעצם איך זה נראה. אוקיי, אז השיער יתייבש ולדעתי זה יצא ממש יפה, אני אוהב את הגוון הזה, ונראה לי אני אסתפר פה כי זה פחות מתאים ששחור ובלונדיני כזה, אז נראה לי אני אעשה את זה עוד מעט. בינתיים אני אדבר פה עם חדני טוב. שלום, שאוט אאוט, קידום. סתם לא, אל תכניס את זה. סוף סוף חזר האינטרנט. אוקיי, אז היום יום שני, אני ממשיך פה את הוולוג. לא, סתם, מה אני עושה? עכשיו 11:40 ואני כבר כמה שעות לא עושה כלום, אני יושב מול המחשב ומחכה שהאינטרנט יחזור. ועכשיו הוא חזר. עד בערך הצהריים אין לי כמעט כלום לעשות, אני מסתפר פה. התכנון שלי זה לעשות המון ולוגים, ובוולוגים גם לשלב כל מיני אתגרים. עברו ככה איזה שעתיים, ממש בקטנה, וחשבתי ללכת לאכול גלידה, אבל ראיתי סרטון של מכינים גלידה וראיתי עד כמה זה פשוט, אז חשבתי לעשות את זה בוולוג, ואז כאילו במקום ללכת לקנות גלידה מכינים בבית. אז יאללה, בואו נעבור למטבח ונכין את זה. אוקיי, יש לי פה את כל החומרים שצריך. הדבר הראשון זה 4 כפיות סוכר. הדבר הבא שצריך זה כוס חלב. אז הדבר הבא זה כוס שמנת להקצפה. צריך גם כפית תמצית וניל. אוקיי, אני אעשה את זה טוב, נראה לי. עכשיו בעצם מה שצריך לעשות זה לערבב את זה. אני לא טוב בלערבב, אני אנסה לפחות. אין לי כוח, בוא נוציא את המיקסר. יש פה גם אוריאו. אוי, אבל איפה יש לי חיבור לחשמל? לא חשבתי אז. אוקיי, אני חושב שהתערובת שעשיתי מוכנה, ובשקית הזאתי, שכאילו אפשר לפתוח ולסגור, אני שם את השמנת. אם יש לכם כאילו אחד כזה פשוט גדול, עדיף, לא היה לי, אז שמתי בזה. אני מלא את זה בקרח, ו... טוב, יש בזה גם מלא אוויר, אני לא יודע אם צריך אוויר, אבל נשים את זה ככה. צריך לשים את זה על הקרח. ועכשיו, חלק הקשה מתחיל, בואו נעשה אותו. כן, לא, זה לא יצא טוב. טוב, דקה, אני חייב לסדר פה הכל, מלא נפל לי על הרצפה. אוקיי, אני לא יודע בדיוק איך זה קרה, אני כבר קיפלתי הכל שם, זה פשוט לא עבד. אני חושב שזה כי לא שקשקתי הרבה, או שפשוט עשיתי את הקטע עם השמנת ואת התערובת בעצם, קציפתי מדי, אז בגלל זה, אבל לדעתי זה כי לא שקשקתי מספיק טוב, או שלא שקשקתי כמעט. כנראה שבעצם היה כדאי לי לשלם 16 שקל וללכת לאכול גלידה. אוקיי, אין עכשיו אינטרנט, וזה הדבר הכי מבאס, אני צריך לנסות להוציא את הראוטר, אם לא, אני צריך להגיע להוט. אוקיי, הסתכלתי גם על משהו, ועוד רגע אמרו חבר שלי לבוא. בוא נראה איך הוא מגיב לשיער. שמה? חשבתי שאתה עושה קרבולת. קרבולת יש לי תמיד. פה, מה הולך? אני מחר מחמצן. איפה אתה מחמצן? אצל דודו. טוב, אז אני אראה לכם על מה הסתכלתי. בעצם הסתכלתי על המצלמת ולוגים הזאת, זה הקנון פאוורשוט G7X. פשוט ממש קשה להסתובב ברחוב עם המצלמה הזאת, לא בגלל עצומת לב והמשקל, פשוט זה בעיה כל פעם לשים אותה בתיק, וממש קשה ככה לצלם ולוג, אבל יש לי כאילו מצלמה שהיא לא שלי, של חבר, והיא מצלמת בעיקרון
סבבה, וחשבתי שהיא תהיה הפתרון, אבל היא מצלמת ברמה די נוראית. ותכלס, אני בעיקרון יכול לקנות את המצלמה הזאת, כי אני יכול לשים כסף מהמולדת. עשיתי חישוב. אבל אני לא יודע, אני עדיין בודק אם בעצם שווה לי לקנות אותה. רוצה אוריו? כן. לא, כל הפירורים על השולחן, לא! אוו נו! דקה, בוא נפתח עוד אוריו. אתגר האוריו, יוצא לדרך. יו, בוא נבדוק אם המספר שלהם עדיין עובד. יו! שלוש, ארבעה ו... רק, בואו נוציא, רק. אלו, הם סובבים ביחד. מה זה אומר? אוי, לא משנה, לא יצא טוב. אתה מי יוטיובר שאתה הכי אוהב חוץ ממך? חוץ ממני? רק אותי אני אוהב. מה המצב, צב? הנה, יש פה את המספר, אוקיי? 03 1 ככה, שכחת, לא ידעת בכלל. לחצתי על זה פעמיים אבל. זה אוקיי, אין לי יותר. אין יותר. אוקיי, אז זה הוולוג שלנו להיום. אני הייתי דן מערוץ מה הוולוג. אגב, את הגילוח שאני אמרתי שאני אעשה, אני אעשה אותו בסוף מחר. כי הוולוג הזה היה רק יומיים, מה עובר על השיער שלי? נשאר ככה עד סוף הסרטון, נראה לי די נחמד. אם אהבתם את הסרטון הזה, וואי, אז אני לא יכול ככה. אם אהבתם את הסרטון הזה, אל תשכחו לסמן בלייק. לייק. בלייק. עוד פעם, אני אסחוט ממכם לייקים, עד כמה? אם נגיע ל-150 לייקים, אני פשוט לא אעשה כלום. אני אגיד לכם תודה, ונראה לי זה מספיק, ויאללה, ביי. או, בום.